הבעיה גם שהם כל הזמן, גם אם אתה אומר להם ללכת אחורה, הם, הם אוטומטית כל כמה זמן מתקדמים קדימה. זה מציק, צריך כל פעם לשלוט בהם. כל הקטע זה הקומנדר הזה, הוא הכי מעצבן, הוא עם ה... יש לו את הדרונים האלה שהוא שולח באוויר. עכשיו התחיל הגל השני. הבעיה זה עם הדרונים האלה, מלמעלה שהם באים. זה גל בעייתי, למה יש פה את הקומנדר הזה והוא רחוק.
עכשיו אני במצב טוב, אני תורדתי את הקומנדר שלהם ממש מהר. אבל יש עוד תגל עם הגדולים האלה, אני לא יודע, הוא עוד שתיים. לא, אצלי אין שום לאג, אני לא יודע, אולי תעשה ריפרש, לא יודע. זה הגל הבעייתי פה. לא, עוד לא. In a drone. Your mind is mine. Team 1 have armor.
צריך לחכות למיינד קונטרול השני ולתפוס את הזה, אבל יש פה עוד שניים. Take him down. Targeting. Attack. Firing on your target. Hit him with a rocket. Rocket's in place. Turret, now. Rocket's in place. Recovering. אולי אני זרוק עליו איזה רימון, אולי זה יעזור, איזה מוקש, יש פה מוקשים שאפשר להשתמש בהם. למה הוא לא יורד לי למטה? יואו. Put down a mine. Mine deployed. Should help. Using mind control. זהו, עכשיו נשאר לי רק הטורנט שמה. זהו, בוא נסייע, השלב ממש ממש קשה.